נחמן מברסלב, כך אומר, לא להתייאש. שלום למאזיני כל הנחל. נפתח את השבוע בעזרת השם במעשה מביטחון שסיפר רבנו נחמן מברסלב עליו השלום, ללמד אותנו איך לפתוח בקדוש ברוך הוא בכל מצב, ובמיוחד המעשה הזה של הביטחון מדבר על עניין הפרנסה. נכניס ביטחון בנושא הזה. אז רבנו מספר לנו מעשה. הרבי נחמן מברסלב כך אומר, לא להתייאש, לא להתייאש, אסור להתייאש. הגיע הזמן קשה, רק לשמוח יש, רק לשמוח יש, רק לשמוח יש. מעשה במלך אחד ששאל את עצמו, האם יש פה במדינה שלי אנשים שמבסוטים בחיים, אין להם טענות, הכל בסדר? נצא לבדוק, לברר מה המצב של תושבי המדינה. כי הוא שמע שיש תלונות, לא בסדר פה, לא בסדר שם, לא מספיק הפרנסה, זה לא גומרים את החודש פה, שם. אמר, כל מה שאני עושה פה במדינה, הולך לקראתם, נותן להם כל מיני דברים, כל הזמן. לא בסדר, לא בסדר, אולי יש איזה מישהו. טוב, התחפש, לבש בגדי עיקר כפרי, ויצא לרחובות בערב. שכולם בבתים, לבדוק. עובר מרחוב לחוב, שם את האוזן פה, אוזן שמה, שומע את הדיבורים של האנשים. חסר לי זה, חסר לזה, לא מספיק פה, לא מספיק שם. השכן קנה אוטו חדש, אני נוסע עם אוטו ישן, אני לא מצליח להגיע לאוטו של ההוא. ואתה יודע, אני כל הזמן במתח, בלחץ, עובד שעות נוספות, רוצה לגמור את החודש, לא גומר את החודש, שומע טענות, צרות, איסורים, חסר זה. הילד רוצה לקנות נעליים ב1,000 שקל, אין לי לתת לו, והוא ככה, ובכיתה כולם באים עם בגדים כאלה, והוא רוצה גם בגדים וטענות. אומר המלך, מה זה, מה קורה פה במדינה הזאת? כל כך הרבה חסרונות, ואין אחד מבסוט בחיים האלה. פתאום ככה, בדרך חזרה לכיוון הארמון, הוא שומע בקצה הכפר, זמן קשה, רק לשמוח יש. מישהו מחזיק כינור, קול של כינור הוא שומע, והבן אדם מנגן. טה-נה-ניי, נה-נה-ניי, נה-ניי, נה-נה-ניי, טה-נה-ניי, וואלה, אומר המלך, יש מישהו מבסוט במדינה הזאת? התחיל ללכת לפי הקול שהוא שומע של המוזיקה, מתקרב לבית כפרי, בית מעץ, לא וילה ולא קוטג' ולא מכונית פאר בחוץ, בית כפרי, ככה קצת עקום, רעפים שבורים. שם את האוזן, רוצה להיות בטוח, אני מפה שומע את המוזיקה הזאת? שם את האוזן, כן, דופק בדלת. פותח לו בעל הבית, שלום אדוני, מה שלומך? לא מכיר אותו, מחופש המלך. מה נשמע? כנס, מכניס אותו למעגל, רוקד איתו, שב אדוני, תשתה משהו, מוזג לו יין, שב, תאכל, אוכל איתו. איזה יופי, בן אדם שמח, מבסוט. לא נראה, אבל כאילו יש לו מי יודע מה, שדבר שישמח אותו. אומר לו, תגיד לי, ממה אתה מתפרנס שאתה ככה עושה כזה סעודה, יין משובח?
אוכל מעדנים, איזה מעדנים, מה אתה, זה סכום, צריך להוציא פה סכום על ארוחה כזאת. אומר לו, מה אני אגיד לך? יחי המלך. המלך נבעל, חשב שהוא זיהה אותו, אבל הוא מתכוון לקדוש ברוך הוא, יחי המלך, השתבח שמו, נותן לי פרנסה בשפע, אני בטוח עליו, כל יום נותן לי את הפרנסה שלי, את המשכורת שלי, ואני בא, עושה את הארוחה הזאת. הוא אומר לו, כן, אבל מה אתה עובד? מה אתה עושה? הוא אומר לו, תשמע, אני לא מקצוען, לא יודע בדיוק, אבל אני יודע, אתה יודע, דברים שבורים לתקן, כל מיני דברים, אתה יודע, הולך ככה, מסתובב ברחוב. שואל, מסתכל ככה על הדירות, מישהו נשבר לו פה חלון, פה נשבר איזה מנעול, פה אני יודע לתקן, אבל לא יודע לעשות דבר שלם, רק תיקונים. אוסף כמה שעות, מגיע ל6-7 זהובים, לפי החשבון שלי זה מספיק לבקבוק יין הזה, ומספיק לסעודה, חוזר הביתה. לא ממשיך לעבוד עד מי יודע מה, מגיע לסכום, מתאים לי בדיוק, חוזר, עושה את הסעודה. המלך אומר לו, איזה יופי, איזה יופי. טוב, להתראות. חזר המלך לארמון, הוציא חוק, מה נראה, הבן אדם אומר שיש לו ביטחון כזה בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא נותן לו, מפרנס אותו, בואו נראה אם זה רציני הבן אדם הזה. הוציא חוק, למחרת אסור לתקן דברים. כל בן אדם שיש לו איזה משהו מקולקל, יתקן בעצמו או שיקנה חדש, אבל אסור לתקן דברים, חוק. יוצא הכפרי בבוקר, שם את השק עם הכלים על הכתף, חפש, עבודה, כלום. רואה מישהו מתקן בחצר שלו משהו, אומר לו, תגיד לי, מה אתה רוצה? אני מתקן. אומר לו, מה לא שמעת? יש חוק. איזה חוק? אסור לתקן. רק כל אחד מתקן בעצמו או קונה חדש. מה אתם אומרים? מה עשה הבן אדם? מה עשה? התייאש? לא. נכנס לעצבות? לא. אמר, השתבח שמך ריבונו של עולם, אתה זן ומפרנס לכל, ככה אתה רוצה? מה עשה? ישב על המדרכה והתחיל. התחיל לשיר. יושב על המדרכה, רוקד, שר, מסתכל לשמיים, ריבונו של עולם, כי אתה זן ומפרנס לכל. ריבונו של עולם, אתה יודע, אני אוהב את הקטע הזה. סדר לי. קם, מתחיל להסתובב ברחובות, עובר ליד איזה חצר של איזה עשיר, וילה, משהו רציני. רואה את הבן אדם מחזיק גרזן ומבקע עצים. בשביל התנור החורף. אומר לו, סלח לי אדוני, אתה נראה אדם מכובד. למה אתה לא מביא מישהו שיחתוך לך את העצים? אומר לו, האמת, חיפשתי, לא מצאתי מי שרוצה לעבוד. אומר לו, אין בעיה, אני אעבוד, אני אכתוב לך עצים. לקח את המסור, את הגרזן, והתחיל לכתוב לו עצים, סיים את העבודה, קיבל את הזהובים שלו, חזר הביתה, כרגיל, יושב. המלך יצא בערב, אמר, נלך לבדוק איך עבר עליו היום, ונראה מה קורה לבן אדם. הוא מגיע, מתקרב לכיוון הבקתה, ושומע. רק לשמוח יש. אומר, וואלה, מה קרה? טה-נה-ניי, נה-נה-ניי, נה-ניי. פלא. דופק בדלת, הוא אומר, נראה מה קורה פה. נכנס, שלום ידידי, מה שלומך, כנס, שב, יין רוצה. מזג לו יין, וואי, שותה וזה. מה נשמע, תגיד לי.
מה קרה, איך עבר היום? אומר לו, תשמע, יצאתי לעבודה וזה. ואמרו לי שאין עבודה בתיקונים. אז הלכתי, מצאתי, השם זרק לי רעיון, חוטב עצים, אני עכשיו חוטב עצים. כל הכבוד, אומר לו המלך. חזר לארמון, מוציא חוק חדש, אסור לחטוב עצים, כל אחד יחטוב לעצמו. טוב, הוא קם בבוקר, יוצא לעבודה, חוטב עצים. ניגש לעבודה, אומרים לו, לא, אסור, יש חוק, לא שמעת? מה אתם אומרים, מה עשה? מתייאש? מה פתאום? נכנס לעצבות? הכל מהשם לטובה. ישב על המדרכה והתחיל לשיר. ריבונו של עולם, אתה יודע, אני את החפלה הזאת לא יכול לוותר, ריבונו של עולם. סדר לי את החפלה הזאת, אתה יודע מה, סדר לי. קם והתחיל להסתובב. מסתובב, עובר ליד איזה דיר, ורואה בן אדם מנקה את הדיר. אומר לו, תשמע, אתה נראה לי אדם מכובד, איך אתה עובד עבודה כזאת, מנקה את הדיר? אומר לו, תשמע, אין אנשים היום, מי רוצה לעבוד עבודות כאלה? אף אחד לא רוצה לעבוד. כולם רוצים להיות מנכ"לים. הוא אומר לו, אני אעבוד, בוא תן. נכנס לדיר, ניקה לו את הדיר, קיבל את המשכורת, חזר הביתה, והמלך בא בלילה עוד פעם. אמר, פעם נראה מה קורה. מתקרב לבקתה, המלך שם את האוזן ושומע. אם הגיע זמן קשה, מה קורה פה? רק לשמוח יש. שומע את המוזיקה שוב. רק לשמוח יש. רק לשמוח יש. טה-נה-ניי, נה-נה-ניי, נה-ניי. נה-נה-ניי. טה-נה-ניי, נה-ניי, נה-ניי. טה-נה-ניי, נה-ניי, נה-ניי. טה-נה-ניי, נה-ניי, נה-ניי. דופק בדלת, המלך כולו כבר עצמני, מה קורה פה? אי אפשר על הבן אדם הזה. שלום, מה נשמע אדוני? יחי המלך, השתבח שמו המלך. עוד פעם הוא נבהל כאילו זיהה אותו. לא, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו. אומר לו, תגיד לי, נו, איך עבר היום? סיפר לו את הסיפור. כל הכבוד. לך המלך והוציא חוק, אין עבודה בדירים. והוא יוצא לעבודה בבוקר, ומסתובב, מחפש דיר, אומרים לו, מה, לא שמעת? נו, מה הוא עשה? התייאש? לא, מה פתאום? התעצב, לא, בכה, לא, ישב על המדרכה והתחיל לשיר. קם והמשיך לטייל ברחובות. עובר ליד ארמון המלך. ככה על הדרך שלו. פתאום מישהו קורא לו, קצין שעובד אצל המלך, קורא לו, סלח לי, בוא רגע. אתה פנוי אולי? לעבוד? אומר לו, כן, אין בעיה. אומר לו, תשמע, יש היום, אתה יודע, החיילים עומדים פה במסדר, ואחד החיילים חולה, אבל זה לא נעים, אתה יודע, השלשות, צריך הכל לעמוד יפה, וחסר חייל. בוא, אתה תהיה חייל. אומר לו, מה, אני לא מבין בצבא, אני לא כלום, אני לא יודע להחזיק נשק. אומר לו, לא, אתה רק תעמוד. אומר לו, ומשכורת? כן, מקבל משכורת. אומר לו, אבל כל יום אני רוצה משכורת יומית, לא תן לי עוד שבוע, אני יום ביומו מקבל. אומר לו, אין בעיה, תקבל את המשכורת היום. נתן לו מדים, שם לו חרב,
העמיד אותו במסדח, מבסוט, סיים את היום, קיבל את המשכורת, חזר הביתה. והמלך בלילה חוזר עוד פעם, שם את האוזן ושומע. רק לשמוח יש, רק לשמוח יש. שלום אדוני, כנס, מה שלומך, תשתה משהו. אומר לו, נו, איך עבר היום? אומר לו, אל תשאל, יצאתי לעבודה, יש גזרה, המלך גזר. נו, אז מה עשית? אומר לו, אני עובד אצל המלך. מה? אני עובד אצל המלך. אתה רציני? איך קיבלת עבודה אצל המלך? אומר לו, לא יודע, עברתי ככה. עמד הקצין, אמר לי, בוא תעבוד, אני עובד אצל המלך. איזה יופי, איזה יופי. חזר המלך לארמון, ואמר, הפעם זה יהיה הסוף שלו, אין יותר. קרא לקצין, אמר לו, תשמע, יש אצלך חייל חדש, עובד אצלך חייל, ככה, נראה ככה וככה. כשהוא יבוא בסוף היום לקבל משכורת, סוף היום, תזכור, אין משכורת, אל תשלם לו. תגיד לו, יום אחר תשלם פעמיים, שבוע הבא, אל תשלם, שמעת? אין משכורת. בסדר, קצין, המלך אמר, אין מה לעשות. קם בבוקר, הולך לעבודה, יושב שמה, במסדר, חייל, איזה יופי וזה, גומר את היום, בא לקצין, תן משכורת, אומר לו, תסלח לי, היום אין משכורת. מה היום אין משכורת? הבטחת לי, אמרת לי כל יום משכורת. אין משכורת, מה אני אעשה ככה, יש חוק, עכשיו המלך אמר, היום לא משלמים, שבוע הבא. מה, אבל אני צריך, יש לי, אתה יודע, חפלה. מה אתם אומרים? התייאש, כבר נגמר היום, עכשיו מה הוא יעבוד? נגמר, התייאש. לא, בכה, לא, הצטער לו, יצא החוצה. התחיל לרקוד. תודה ריבונו של עולם, כל מה שאתה עושה לטובה, ישתבח שמך. אבל ריבונו של עולם, אתה יודע, אני לא יכול על החפלה הזאת, הכוס יין בערב, ככה להסתלבט. פתאום הוא עובר ליד מקום ששם נותנים הלוואות כאלה, ממשכנים דברים. בא, נכנס, עומד שם בדלפק, אתם יכולים להלוות לי ליום, יומיים, 6-7 זהובים? אמרו לו, כן, בבקשה, אבל אתה צריך להפקיד משהו פה. אמר, מה אני אתן לכם? הוציא את החרב, שבר את הכת מהברזל, החרב יקרה הזאת. אמר כך, הנה אני מפקיד אצלך, וכשאני אבוא לשלם תחזיר לי את אין בעיה, נתן לו. הוא... יש לו 6 זהובים, חוזר הביתה, והמלך בא בלילה עם חיוך מפה לפה, אבל הפעם אין מה לעשות. וככל שהוא מתקרב יותר, שם את האוזן, לא בטוח, אני שומע מנגינה. תתקרב. וואי. מנרסלר כך אומר, לא להתייאש, לא להתייאש. הלך עליו. אם הגיע הזמן קשה, רק לשמוח יש, רק לשמוח יש. נכנס פנימה, אדוני, שב, תאכל, תשתה, זה מבסוט. הוא אומר לו, נו, איך היה היום? לא, תשאל. באתי לקבל משכורת, לא רוצה לשלם. אז מה עשית? שברתי את הכת, השכנתי את הכת של הזה, את החרב של הזה. ואיך תעמוד במסדח בלי חרב? לא, אני קחתי משהו, חתיכת קרטון. אתה יודע, אני יודע לתקן דברים. עשיתי קרטון,
שמתי אותו בתוך הזה, וזה כאילו, רואים כאילו חרב, אף אחד לא מרגיש. אני עמוד במסדר, אחר כך אני אתקן את זה. כל הכבוד, כל הכבוד. למחרת המלך בא לארמון וקורא לקצין ואומר לו, תשמע, אתה יודע, יש נידונים למוות, רוצחים וכל אלה בבית הכלא. היום יש מישהו שאתם צריכים לדון אותו, נכון? להרוג אותו? כשאתם עושים את הדין, תקראו לי, אני רוצה להיות גם כן בפסק דין הזה. ותביא את החיילים שלך, כי החיילים הם מבצעים את הפסק דין הזה. המלך יושב על הכיסא, והנידון למוות שם, וידידנו הכפרי בכלל שכח שיש לו חרב מקרטון, בכלל שכח מהסיפור. הוא הלך עשה חפלה, שתה יין, הראש שלו ברח, שכח מזה, בא למסדר, יושב כרגיל, והביאו את הנידון למוות. המלך מסתכל, מצביע עליו, ואומר לו, אתה, חייל, אתה, תוריד לו את הראש. לזה הוא צריך להוריד לו את הראש, הוא נידון למוות. מה, אדוני המלך? לא אני. בחיים שלי לא הרגתי זבוב. מה אתה רוצה? אני ארוג בן אדם? לא מסוגל, לא. לא, אתה תהרוג אותו, אתה, אין מה לעשות, רק אתה. אדוני המלך, תחפש מישהו אחר ברצינות. אני עדין, אני בחיים שלי לא הרגתי, לא יכול. לא, אתה. המלך לוחץ עליו. אומר לו, אדוני המלך, תגיד לי, אתה בטוח? אבל שהדין יצא אמת, צדק, הוא מגיע לו, אולי המשפט לא היה 100%, תעשו משפט חוזר וזה. המלך אומר לו, לא, אל תהיה, הכל בסדר, בסדר גמור, תוציא את החרב, תוריד לו את הראש. מה, ריבונו של עולם, מרים את השמיים, נו, מה יעשה עכשיו? יתייאש, יבכה, מה יעשה? הוא לא מסוגל להרוג. הרים עיניים לשמיים ואמר, ריבונו של עולם, תעזור לי, אני בחיים לא הרגתי זבוב. ריבונו של עולם, תעשה איזה נס. אם הבן אדם הזה לא חייב מיתה, תעשה איזה נס. משהו משונה. הוציא את החרב, להוריד לו את הראש, פתאום נופל הקרטון. מסתכל המלך, אומר לו, אדוני המלך, ראית? הנה, לא מגיע לו מיתה. תראה, זה לא, נהיה קרטון, החרב התהפך לקרטון. הוא שכח שהוא החליף את זה. המלך הסתכל עליו, חייך ושחרר אותו. אמר לו, אשריך, אתה הולך עם ביטחון בהשם לאורך כל הדרך. I think we all have to be thankful to the Grunbaum side. הרבי נחמן מברסלב. זה מה שרבנו רוצה ללמד אותנו בסיפור הנחמד הזה. תסמכו על הקדוש ברוך הוא, אל תדאגו מכלום. מעשה מביטחון, זה נקרא ביטחון בקדוש ברוך הוא. הכל יהיה בסדר, יש לו אין סוף אפשרויות להפתיע. רק לשמוח יש. רק לשמוח יש. טה-נה-ניי, נה-נה-ניי, נה-ניי. נה-נה-ניי, ניי. טה-נה-ניי, נה-נה-ניי, ניי. טה-נה-ניי, ניי, ניי. טה-נה-ניי, נה-נה-ניי, ניי, ניי. נה-נה-ניי, ניי. טה-נה-ניי, נה-נה-ניי, ניי, ניי. נה-נה-ניי, ניי, ניי. הרבי נחמן מברסלב כך אומר, לא להתייאש. לא להתייאש, אסור להתייאש. הגיע הזמן קשה, רק לשמוח יש. רק לשמוח יש. רק לשמוח יש. נה-נה-ניי, נה-נה-ניי, ניי, ניי. נה-נה-ניי, ניי. נה-נה-ניי, נה-נה-ניי, ניי, ניי. נה-נה-ניי, ניי, ניי, ניי.
רסלר כך אומר, לא להתייאש, לא להתייאש, אסור להתייאש. אם הגיע הזמן... שיהיה שבוע נפלא לכולם, כל מאזיני כל הנחל ולכל ישראל, אמן.